יש לי תלמיד, אני רוצה לספר לכם סיפור. יש לי תלמיד, הייתי עושה שיעורים בפתח תקווה. הייתי מגיע לפתח תקווה אולי שנה, קצת יותר אולי. היה לנו שיעור באיזה בית שם. חבר'ה, צדיקים. היה לי שם תלמיד. השיעור הזה נסגר, הוא התחיל להגיע לרמת השרון. הוא הגיע לשיעורים שלנו ברמת השרון. לפני חודש וקצת, באתי לצאת, היה שיעור על הכרת הטוב. יצאתי החוצה, פה, הייתי פה. אמר לי, הרב, אני רוצה להראות לך משהו. אני רוצה להגיד לך משהו, סליחה. אמרתי לו, מה? אמר לי, הרב, אני מגיל 13, היום אני בן 26, 13 שנה כמעט, אני לא יושן טוב בלילה. יניב, אני לא יושן טוב בלילה, אומר לי. אמרתי לו, למה, מה קרה? אמר לי, כי בגיל 13, רציתי איזה פלאפון מסוים. פלאפון. היה פלאפונים, אז יצאו כל מיני מנגויים, אתה יודע, מרשמלו, כל מיני מנגויים כאלה. פלאפונים. אמר, אני אמא רוצה פלאפון. אמא שלו הפכה את העולם להביא לו טלפון. אז המצב היה לפנים גם ככה. ויזות וזה בקושי הלוואות עניינים. אז אתה יודע, אתה חי מהיד לפה מה שנקרא. מה, כסף יש, אין. עמד על זה, אמא שלו קנתה לו טלפון. קנתה לו את הטלפון, רק מה? הוא עם הטלפון רצה עוד איזה אביזר. מה זה היה? אוזניות. אתה יודע, לרוץ ולשמוע את השירים. הוא רצה אוזניות. אז בזמנו זה היה עולה 98 שקלים. בקיצור, היה צריך 100 שקלים. עכשיו איך הוא ישיג את ה-100 שקלים האלה? יש לו את הטלפון, אבל הוא צריך את הכסף, הוא צריך את האוזניות. אז הוא ואבא שלו היו תמיד מלווים את האמא ב6:30 בבוקר לתחנה של האוטובוס, ומשם הייתה נוסעת לעבודה. לא יודע מה הייתה עובדת, לא מנקה, לא יודע בדיוק מה. אז הם מלווים אותה 6:30 בבוקר, האבא והבן, מגיעים לתחנה, ליוו אותה, הגיע לתחנה, יאללה, האבא אומר לו, חוזרים. הילד ידע את המהלך, שליד אבא הוא לא יכול לעשות בלגן לאמא. אז מה הוא עשה? אמר לה, אבא, תלך נשמה תורה שלי, אני פה עם אמא, נדבר איתה כמה דקות. אבא הלך, הוא ישב שם. אמא, אני רוצה אוזניות. אין לי כפרה עליך, אין לי. אמא, אני רוצה אוזניות. אין לי. אמא, אני רוצה אוזניות. אין לי. אמא, אני רוצה אוזניות. אתה יודע מה זה עכשיו? יש אישה שם יושבת, פדיחות. הוא בוחל על אוזניות, 100 שקל. טוב, 100 שקל אחרונים, אין לי עוד. זה לכל החודש. עוד 15 ימים קדימה, נשאר לה 100 שקל בתוך הארנק. תבינו את המהלך, חבר'ה. הוא אומרת לו, אין לי, היא בוכה. הוא מתחיל לפקוד גם, מתחיל לשבת על הרצפה. הייתה שם איזה מישהו, אמרת לו, בואנה, צדיק. אתה לא רואים יש לך בוכה, תעזוב אותה בשקט, 100 שקל אחרונים. לא, סבא להגיד, כבר לא אכלה. מה עשתה? קח את 100 שקל. נשארה בלי שקל בתוך הארנק. הוא אומר לי, הרב, לקחתי 100 שקל, הלכתי, קניתי את האוזניות. אבל מאותו לילה לא יכלתי לישון. איך פגעתי ככה באמא? הדמעות של אמא, הכאב שהיה לה, 100 שקל שהוציאה מהארנק, זה ניחת לו בתוך הלב, זה לא יצא לו מהחיים. 13 שנה מבקש סליחה, עוזר לה, מה עליה עשה? לא יצא לו מהלב הדבר הזה. לפני כמה חודשים הוא קרא לה, אמר לה, אמא, מחר אנחנו עושים ג'וגינג בבוקר. אמרה לו, מה זה ג'וגינג? אמר לה, ריצה כאילו. תימניה, צדיקה, מה ריצה? אמרה לו, למה? אמר לה, אתה יודע, אוכלים קורבנה, כל העניינים של התימנים, אתה יודע. צריך להוריד את המפלס. אמרה לו, טוב, 6:30 בבוקר אבל. כן, 6:30 בבוקר. הלכו בבוקר, מה הוא עשה? הוא אמר לי, זה לא יוצא לי מהראש, הייתי חייב לשחזר את אותו למהלך שלפני 13 שנה. 6:30 בבוקר, כמו לפני 13 שנה, מאותו בית לאותו התחנה הזאת שישבה. הם עושים תהליכה, אז הוא אומר לה, אמא, שבי רגע כאן, כאילו, כפרה, שבי, תנוחי קצת, אני עושה עוד הלוך חזור, כאילו, אתה יודעת, מהר כזה. תרבב אותה, רק שתשב באותו מקום. תושיב אותה באותו מקום. אמרה לו, טוב, נחכה כמה דקות, תבוא, היא התיישבה. הוא הלך מאחורה, הוציא ארנק מהכיס, 100 שקל. חזרה, אמרה, הנה, אמא, קחי. תקעת עליו, אמרת לו, מה זה? אומר לה, אמא, 13 שנה, אני ואת, בכיתי, אוזניות. אומר, אתה משוגע, תפסיק כבר. אתה יודע, זה אמא, סלחתי כבר, תפסיק. לא, אמא, 100 שקל. אתה יודע, היא לא רוצה. הוא אומר לה, די, אבל אמא, זה משהו, אני לא יכול. טוב, תביא, יאללה, תביא. לקחה את 100 שקל. לקחה את 100 שקל, אומר לי, הרב, זה לא יצא לי מהלב. לא יצא! לא הצלחתי, זה עדיין אצלי, איך, הראש, העיניים, איך עשיתי לה את זה, היא בוכה. חבר'ה, אתם יודעים מה היהודי הזה עשה? אני אומר לכם, צריך ללמוד מהאדם הזה. היהודי הזה לפני פחות מחודש מראה לי בתוך הטלפון. אמא שלו טסה לאח שלו לחול, לארצות הברית, לחודש. הוא ידע את המהלך שהיא יוצאת לחודש. מה עשה, צביקה? התקשר לקבלן,
אמר לו, יש לי 50,000 שקל בחיסכון. כנס לבית שלי, של אמא שלי. אבא שלו, לפני שנה וחצי, הסיפור הזה יהיה גם בעילוי נשמתו. לפני שנה וחצי אבא שלו נפטר, האמא לבד בבית, כאילו, אלמנה. האמא טסה לחו"ל לבן שלה, חודש. אמר לו, לקבלן, תשמע טוב, יש לי חודש ימים לסדר את הבית, ריצוף חדש, מטבח חדש, יש לי 50,000, מוכן או לא? תהפוך לי את הבית. אני רוצה בית חדש. הבית אנטיקה 30 שנה, תחדש לי אותו. אמר לו הקבלן, אין שום בעיה, אתה מקבל בית. הוא הראה לי בטלפון, רבותיי, את כל הבית, הרי הוא היה צריך להוציא את הדברים, זה ריצוף, זה כל העניינים. הוא ועוד איזה חבר צדיק שהיה פה איתו לפני חודש, הוא הראה לי איך הם הוציאו את כל הדברים מהבית, לא יודע, שמו את זה באיזה מחסן, כל הציוד. בית הפוך, החליפו את כל הריצוף. מטבח חדש, הכל חדש. ואז הוא הראה לי, בחודש הזה כמובן שהאח התקשר אליו ואמר לו, מה אתה עושה? אתה לא מבין, בריצוף, אתה לא מבין, אמר לו, שתוק, יצרה. אמר לו, אם אתה מבין, תן כסף אתה. מה אתה מבלבל את המוח? בקיצור, ניתק לו, שלום ולהתראות. האמא מגיעה אחרי חודש, לבית, אתה יודע, לטרנטה של פעם, כאילו, מסכנה. זה הבית של אמא, אתה יודע מה זה, נו, הסבתא זה. היא מגיעה לבית. הוא מגיע איתה ביחד. מישהו היה בצד כנראה, כי בכל צילם את הכל עם הטלפון, זה מסריט, אתה יודע, היום הכל מסריטים. הם נכנסים שניהם, פתאום האמא עומדת. הוא שם לה גם, אתה יודע, מעל המטבח כזה, קיצ'ן, יעני מטבח. סידר לה את זה יפה כזה, נכון? סידר לה את העניינים. היא נכנסת. מסתכלת על הריצוף, בלעת, 80 או 80, אתה יודע, היה לה את הקוביות הקטנות של פעם. מה זה? הסתכלת על הבן שלה, הבינה מה קרה פה, והיא התחילה לבכות דמעות, והוא עומד מולה ומנשק אותה ובוכה איתה דמעות. אמר לי הרב, 13 שנה, הלב הזה נתקע, אני לא יכול לישון. נפתח לי. הפכתי לה את הבית, רב. היהודי הזה יושב וזה פה, עכשיו פה איתנו, פה. מגיע לו מחיאות כפיים או לא, חבר'ה? אני אומר לכם, אם יש יהודי... מה? הוא יושן כפרה, בלי, הוא יושן ליד המטבח, על המטבח. חבר'ה, זה אוריאן הצדיק. איזה יהודי קדוש.